ענבר. ענבר. אתה. את קורא חכמה? גם מי עכשיו? מי זה? עכשיו את מורן. עכשיו אני? אני. לא, רגע. עכשיו. תרד. תרד. ענבר. נו, ענבר, תורך, ענבר. נו, אל תהיה בשעה. אומייגאד, סנדיה גרועה. אבל אני לא יודעת איפה אנחנו. אנחנו פה. עכשיו אני? לא. רגע. סנדי לשלוח את הגרועה. התמונה? תמונה, אני רגע. תמונה. שקט, לא שקט. את. רגע, ענבר. אני אחרי התמונה, נכון? מה אני כותבת? אני... כן, עכשיו את עושה. פדיחה. עכשיו לשלוח? אני באה למחצבה ואתם. ברור יום ממש בא לי. תורי? רגע, את חכי. עכשיו. עכשיו? אני? אני לא יודעת מה לבוש, כן. לא, בלי תמונה. למה? לא נורא, בסדר, תמשיכו. רגע, עכשיו אני תמונה חכו. אוי, מה עשיתי? לא נורא, ענבר. זהו, אני... יאללה מורן. עכשיו אני. אוי, זה ממש אני, לא. לא. מיקה ואז. עכשיו מורן. עכשיו חכו. עכשיו מורן. מורן. נעביר עכשיו אתה. תרד. אין מי עטפה. אין לי. אני יודעת. מתה על החנות הזאת. מה מישהו אחר? כותבים מתה, נו, מתה פשוט. נראה לי זה יותר... נו, תכתוב. אנחנו נמהר את זה. אני... מצטערת. אני טיפה חולה. בלי פאק, מה אתה רוצה? אני רוצה שילדים בקר. לי כוח, תהנו. תגידי אוף, אני לא מורן, ממש. תתכונני. סבבה. עכשיו. בלי פאק. כן, תכתבי נגיד אוף, אני לא מאמינה. עכשיו אני? כן. זה לא יורד. אני, לא, זהו. מאמינה.